תראו מי איתנו הערב, תגידו שוב ערב טוב לתמר, איש שלום. מה שלומנו? בעצם בארצות הברית, את בבחירות כבר, כולה. אני כולי, כן, כולי כאן וכולי שם. ואנחנו מצטרפים לכם למשדר ביום רביעי הקרוב. נכון. אנחנו בניו יורק באולפן ואתם מהרצליה. למה? איך ככה נדפקנו? למה, מה קרה? זה בגלל שלא הביאו לי ויזה? מה? אני הסברתי להם, אני לא מוכר ים המלח, אני לא... יש לי שאלה, אבל אני לא מבין איך את ונדב, איך אתם מתאפקים להישאר כאלה מקצועיים ואף פעם לא לסגור חשבון ביניכם במהדורה? כאילו, אני לא מבין איך אין אף פעם מצב של... והערב במהדורה, איש תקשורת ישראלי נסע לחול בזמן שאשתו בארץ, ואלה... כן, מוסרים לנו שתיתן לו ליהנות פעם אחת. מה קרה? איך זה לא קורה אף פעם? את זה בבחירות האלה. אנחנו נהיה שם כדי לראות. יש שוויון, וחוץ מזה, יש מישהו שיודע לקנות מתנות ממש יפות. אם הוא מעוניין במוצרי ים המלח... אוקיי. פלאים זה עושה. בואו נתקדם, בואו נראה מה עוד נתתם בחדשות השבוע. אנחנו נשקם את רשות השידור. כן, הקטע הקלאסי. הקטע הקלאסי, ביבי נכנס למצוקה, ובמקום להגיד את האמת, גלעד ארדן ניצל את זה שניכרתי רגע בישיבת ממשלה, והעביר את השטות המטורפת של שידור ציבורי עצמאי, תעיפו לי את התאגיד הזה מהפרצוף, ביבי הודיע שהוא ישקם את רשות השידור. ראיתם איך הוא כמעט התפוצץ מצחוק שהוא אמר את זה? הרי רשות השידור לא מתפקדת כבר שנים. רשות השידור היא כמו קופסת מיונז במקרר של רווקים. באמת, באמת, כולם יודעים שהיא מקולקלת, היא עדיין שם, רק כי לאף אחד לא היה אומץ להיות זה שזורק אותה לפח. היא גם מאוד לבנה, חייבים לציין, מאוד לבנה. איזו עליבות, לפני שנה וחצי בקמפיין ביבי שביט שהוא סוגר את רשות השידור, ועכשיו מישהו אמר לו שיש בתאגיד כמה שמאלנים וכמה תומכים של בנט, אז ביבי רוצה לסגור את התאגיד עוד לפני שהוא נולד. בוא, פעם הבאה שיש לך סטוץ עם יוזמה תקשורתית, במקום שגע את הציבור, תיקח פה סטינור. ביבי שונא את התקשורת, הוא החליט שהתקשורת גרמה לו לאבד את רשות הממשלה ב-99, הוא רוצה להחליש אותה, לשלוט בה, הוא מתעקש להחזיק את תיק התקשורת. הוא מפעיל על כלי תקשורת לחץ כלכלי עצום, וחבר שלו, שלדון אדלסון, מממן לו את ישראל היום כדי לפגוע בכלי התקשורת האחרים, והוא שולח את עורכי הדין שלו לתקוף את התקשורת, והוא מסית בעצמו נגד התקשורת, בנאומים ובתשדירי. אולי קראתם בסוף השבוע, בכל מה שקשור לתקשורת, ביבי פרנואיד לגמרי. הוא רוצה לפרק את חדשות 2, כי הספרה 2 רומזת שיכולה להיות לו אלטרנטיבה. הוא מאיים, אני לא צוחק, הוא מאיים לפרק את הערוץ הרוסי, כי הוא בטוח שעשו אותו ברוסית, רק כדי שהם יוכלו להגיד עליו דברים בלי שהוא מבין. אבל לא רוצה להגיד עכשיו מה הוא מתכנן לעשות לחדשות 10, כי תמר פה והיא לא תצליח לרדם כל הלילה. תאגיד עוד לא קיים, אבל ביבי מרגיש שהתאגיד רודף אותו, וכידוע, הקם אולי להורגך, השכם לשלוח את דוד ביטן להמציא תירוצים להורגו. ביבי, הוא גם בונה על זה שגם אם התאגיד כן יקום בסוף ויהיה רדיו ציבורי וטלוויזיה ציבורית עכשיו, עיתונאים רציניים, הם יפחדו ללכת לעבוד שם. הם יודעים מבעל הבית האמיתי, ולצעוק בכל טקסטים מישראל היום זה גם לא מאתגר, וגם יש כבר קבצן באיבן גבירול שעושה את זה יותר. העניין הוא שביבי לא לבד בממשלה, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הממשלה הולכת לעשות רפורמות משמעותיות בתחום התקשורת, ואף סיעה, וגם אף אחד מחברי הסיעה, לא יוכל לתמוך בהצעת חוק או ביוזמה בתחום התקשורת בלי ששר התקשורת מסכים. אוקיי, אז הוא כן יכול. אתה יודע מה, ביבי? תעשה לתקשורת מה שבא לך. מה שבא לך, אבל אנחנו לא נירתע. אנחנו נמשיך עד הסוף. אנחנו נלחם בחופים! איפה שנבלה, כי נהיה מובטלים. אנחנו נלחם ברחובות! כי שם נגור, כשלא יהיה לנו כסף לשכר דירה, אנחנו נלחם בנקודות הנחיתה של המטוסים שיבריחו אותנו לחו"ל. אנחנו לעולם לא נכנע. אנחנו נמצא דרך להגיד את דעתנו על המעשים שלך ושל הממשלה שלך. יש כאן 8.5 מיליון ישראלים במדינה, ורובנו עדיין ליברלים, דמוקרטים, מודרניים. אנחנו הסטארט-אפ ניישן, אנחנו המצאנו את ווייז. אנחנו המצאנו את הדיסק-און-קי. אנחנו נמציא דרך להעביר עליך ביקורת על ידי עגבניות, שרי וטפטפות אם נצטרך. איך אנחנו יכולים לשדר חדשות ולהביע דעות למרות הצנזור? זעם בממשל האמריקני על ממשלת ישראל בגלל בניית 200 יחידות דיור בשכונות שאם מחזיקים את המפה הפוך הן במערב ירושלים. רוצים לדעת מה אומרים מנהיגי העולם על נתניהו? יש לי מספר ציטוטים מהזמן האחרון, אבל במקום לקרוא לכם אותם, אני תרגמתי אותם לגימטריה וסכמתי את כולם. זה יוצא 7,896,500, סליחה על השפה הבוטה. אז
אבירת השלטון. אבירת איכות השלטון. השלטון היה שם לחרב במקום אחר לגמרי מה שאני אומר. נשמע לגרם. דוח חדש קובע כי סיבת המוות הנפוצה באזור חיפה והקריות היא... והשר העומד בראשו... אבל יותר מכל מי שאחראי אליו הוא ראש ה... כבר שש שנים. שם על כולנו... זה גדול. אפשר לספר את החדשות במשל, אוקיי? אני אספר לכם משל, לא קשור לפה. מעשה בילד שצעק שואה. היום היה ילד שקיבל משימה לדאוג לביטחון הכפר, ויום אחד צעק הילד, שואה, שואה, ומיד כל אנשי הכפר רצו להצביע לו. פעם השנייה הוא צעק, שואה, שואה, ומיד כל אנשי הכפר רצו להצביע לו. פעם השלישית, כל אנשי הכפר רצו להצביע לו. וגם בפעם, המשל אנחנו עובדים על זה. אין מוסר הסכל בשלב הזה. אנחנו מחכים לראות לאן זה יתפתח. בכלל, כשמדברים עכשיו בחדשות על החקירות נגד ביבי, אז אתם יכולים להשתמש בקוד, בשפה בינארית, נגיד. יש אחד שעכשיו נחקר ב-1-0-0. הם חושדים שהוא שלח 1-0-0-0-0 דולרים למקום כלשהו עם קידומת 0-0. אם זה נכון, הוא יושב בתא אחד עם האפס שהיה בתפקיד לפניו. לא בטוח. אולי לא היה כלום, כי אין כלום. השנה החולפת, אחד מכל 10 ישראלים כן יכול היה לרכוש דירה, 4 מכל 5 חיפאים לא חולה במחלה, יותר ממיליון בעלי רכב לא עשו תאונה, ועד כאן החדשות מלא פוקס ניוז. ועכשיו למניין הימים. היום הוא היום ה-792 שבו אברה מנגיסטו חוסך כסף על תשלום שכר דירה. עכשיו שככה הידיעה עוברת. נכון. ביבי גם לא יכול לצנזר אותנו אם אנחנו לא משתמשים במילים, נכון? נגיד, כבר שנתיים שביבי לא עושה כלום בנוגע לאברה מנגיסטו, הצעיר האתיופי שנמצא ב... נגיד, ביבי ממשיך בסכסוך שלו עם האמריקאים, וכתוצאה מכך, יחסי ישראל וארצות הברית. בדוח מבקר המדינה על צוק איתן עולה כי במחדל המנהרות השם... מיד אחרינו בערוץ 10 עונה חדשה של המקור עם ברוך קרא ועוד מישהו. התחזית לימאים רוחות צפוניות עד צפון מערביות עירות, התחזית לניצולי השואה קר שאפשר למות. טוב, הוא מותר לו, הוא חוגג את חג השואה כל שנה. בזמן שאתם עסוקים במימונה... קדימה, ביבי מאיים על התקשורת ומפעיל עליה לחץ כלכלי, הוא עושה הכל כדי שיתפחד להעביר אליו ביקורת. בואו נראה לו שלא משנה איזה לחץ הוא יפעיל, ישראלים דמוקרטיים וחופשיים ימצאו דרך להביע את הדעות שלהם למרות צנזורה. שרת המשפטים, איילת שקד, יוצאת להגנת שופטי בית המשפט העליון וקובעת כי מעתה, כדי למנוע כל פגיעה בשופטים, הדיונים יתקיימו בדלתיים מרותחות. כולם מוטרדים משביתות מתוכננות בחברת אגד, חוץ ממישהו אחד, לא משנה מי, שנרגע כשאין אוטובוסים ומי שהם אחרים לא יכולים לנהור לקלפיות. אפשר לפרסם ידיעות על ביבי בצורה כזאת שהוא יחשוב שמחקנו את החלקים הבעייתיים. אבל עדיין יהיה אפשר להבין מאיך שמחקנו. נגיד, כל פעם שמדברים על אובמה, אז למחוק בטוש שחור עבה. או כשמדברים על זה שיהיה הרבה את ביבי בסקרים, למחוק בטוש נצנצים. או כשמדברים על זה שישראל השתמשה בנשק לא חוקי בעזה, מרקר זרחני. או כשמדברים על זה שבוז'י תוקף אותו, עיפרון בלי שפיץ. או נגיד, כשמדברים על הבושות של אורן חזן, פשוט להסניף טיפקס. פשוט עולה, השכר נשחק ואי השוויון גדל. הכתבה של נוגה ניר נאמן, נאמנה למדינה. מיד נביא לכם קטע מהתוכנית עובדה עם התחקיר המיוחל שמראה כמה ביבי נתניהו פופולרי בחול. איתי אנגל מדווח מאיראן. ביבי ביקש מאילנה דיין. תנו לו. קראתם את הדיווח שהיה עכשיו בארץ על זה שביבי היה בטוח ש... V15 והאמריקאים מנסים להפיל אותו בעזרת תוכנות על... זה מדהים שביבי ושרה הם כל כך הרבה שנים ביחד שהוא כבר מתחיל לשמוע את הקולות בראש שלה. אמין כבר. גם היועצים משפטיים צריך כדי להחליף נורה שרופה.
שניים, אחד בשביל להחליף את הנורה, והשני שיוציא את הראשון מהכיס של ביבי ויחזיק לו את הסולם. דרך בדיחה, הוא לא יפסול את זה. כן, כי עד היום הוא לא ניסה לצנזר בדיחות וסאטירה. מת על הומור. כן. בגלל זה הוא עם שרה, היא מצחיקה אותו. לא. הוא מת על הומור, בגלל זה הוא עם שטייניץ. זה היה. אני אגיד לכם מה, אבל במחשבה לקראת משדר הבחירות שיש לנו איתכם ביום רביעי הקרוב, כדי שביבי לא יסגור אותנו באמצע והוא ייהנה לצפות בנו, אז צריך לעבור במשדר כמה שיותר פעמים הלוך וחזור מישראל לארצות הברית, מארצות הברית לישראל, כי מה שביבי הכי אוהב לראות זה עיתונאים ששותקים ורק מעניינים עם הראש. אם אפשר, תבקשי. נעבוד על הדיליי. בדיוק. מה עוד יהיה שם? יהיה אולפן מיוחד שנשלם ממש ברגעים אלה בזמן שאנחנו מדברים. אולפן משותף בפעם הראשונה של חדשות 10 ו-CNN. אני אהיה שם, גיל תמר יאי שלנו באמריקה יהיה שם. עורך חדשות חוץ. חדש ומבטיח, ששמעתי עליו, נדב אייל. והרבה מאוד כתבים. אתם יכולים להכיר. תגידי, בסוף ברולר יהיה קרדיט לסבתות? כן, שמרה על הילדים. תראי, האמת היא שהילרי קלינטון לפני 20 שנה כתבה ספר שקוראים לו It Takes a Village. מדרש כפר, שהרעיון הוא שאני... עוד פעם כבר כל כך התאמנת על המפתע, תעשית זה יותר מפעם אחת. למה... איך קוראים לספר שהילרי קלינטון כתבה לפני 20 שנה? It Takes a Village. איי, איי, איי. איי, איי, איי. כשהרעיון הוא כתבה איזה מפתע כזה. It Takes a Village. אני יודע, עבדה איתי בעגלות, בעם המלך. היי, רון, תביא לי את זה, give you a village. כן. בקיצור, הרעיון של הספר זה שנדרש כפר שלם כדי לגדל ילד. צריך שכנים וחברים ומשפחה וקהילה שלמה. אז אנחנו נבחן את התיאוריה. תגידי, מבחינה פמיניסטית, מה עדיף? אם הילרי לוקחת, יש אישה אחת בבית הלבן. אבל אם טראמפ לוקח... בכל הגילאים. בכל הגילאים. בכל הגילאים שעד 24. בכל הגזעים גם, בטח. אני רוצה טיפה להנמיך בכלל את הציפיות מהבחירות האלה. אני לא רוצה שיקרה מה שקרה ב-96. באמת, יש לי תחושה שאנחנו נלך לישון בלילה עם הילרי ונקום עם ביבי. זה נורא מסובך במקרה של הבחירות באמריקה, יש אחוזים נמוכים, אבל זה לא הרוב המוחלט, זה תלוי באזורים, זה לא בהכרח משקף את דעת הרוב. בכל מקרה, זה מה שנגיד לעצמנו בבוקר כשנקבל את הרייטינג. ואתם יודעים שאחד הדברים הכי מרשימים במערכת הבחירות האמריקנית זה העימותים בין המועמדים. חבל שפה אין סיכוי שיקרו עימותים כאלה, כי צריך ראש ממשלה שיסכים, המתחרים שיסכימו, ושישארו פה ערוצי טלוויזיה פתוחים כאלה שדר את זה. זה נכון, אנחנו ערוצים, וזה לא שוכנע. אוקיי, תודה רבה לכם, יופי של עבודה. אני מקווה ששכנענו את ביבי שישראלים חופשיים ודמוקרטיים ימצאו דרך להביע ביקורת על ראש הממשלה שלהם למרות הצנזורה. ואני מקווה ששכנענו את ביבי להפסיק כבר עם הפרנויה. השתמשו נגדך בתוכנות על כדי להפיל אותך? מי, השמאלנים? אלה אנשים שלא הצליחו לפתוח הדסטארט בשביל להצרת לזכר רבין.